להפוך מקל לנחש, להוציא מים מהסלע, טעינת פח שמן. אין פה יישומון אחד שעברה לי דיסק של דני רובס. הטלפון שלי. זה הטלפון שלך. אני ידעתי. אני ידעתי כל הזמן שאתה לא תלמיד רגיל. אתה נרדם בכיתה, לא מרוכז, לא מכין שיעורי בית. זה מה שתלמיד רגיל עושה. כן, אבל אצלך זה כי אתה משתעמם, כי אתה מכיר את כל החומר. תגיד, אתה גם נביא? נביא, אני מלאך, אבל אסור לי לגלות. אופס. זה בסדר, זה בינינו. היית בחציית ים סוף? איך משה? בכלל לא מגמגם, בסך הכל קצת צרוד, אבל עשו מזה כזה סיפור. הטלפון שלי, אני צריך אותו בחזרה. אני גם צריך אותו. מה אבל הוא שלי? אני אתן לך במקומו מיקרופון של קריוקי. מגניב. אני צריך את הטלפון שלי בחזרה, אתה לא יודע איך הסבכתי בגלל שאיבדתי אותו. מים. ואם היא כועסת על מישהו, וואי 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 וואי. הייתה לך פעם ציפורן חודרנית? אתה חושב שזה סתם קרה? אני מצטער. אני גם צריך את הטלפון. קיבלתי שליחות. טוב, אז אני פשוט תלך לי מכאן. ביי ביי. הופה! הופה! תמיד הייתי זריז. בגלל זה נרשמתי לחוג פינג פונג. כולם אמרו שיונה לא יכול להביא גביע, אבל יונה הביא גביע ו... מה זה הרעש הזה? אני חושב שלחצתי על מבול. מבול? יונה, הנביא, שלום! יונה, אתה הסתבכת איתי עכשיו. הסתבכתי? אבל יש עוד סיכוי שאני סולחת לך אם תחזיר מיד את הטלפון ליניב ותשכח מכל מה שקרה. אבל איך אפשר לשכוח מכל מה שקרה? אני דיברתי איתך, ראיתי ניסים, פגשתי מלאך. איך מישהו יכול לשכוח את כל ה... מה זה? איפה אני? יניב, תוציא בבקשה ספר תנ"ך, תפתח פרק כ"ג פסוק ה'. יניב, עכשיו תורך. לא לישון, לתקן את המצב, צריך להפסיק את המבול, תנטרל את הטלפון, כל הניסים יחסמו. נו, כנס לתפריט, הגדרות. רגע, אבל התפריט באנגלית. יניב, תירגע, אתה מלאך, אתה יכול לעצור. מה? תקשיב לי, כנס להגדרות מערכת. לוחס. רגע, בטעות לך עשי הסטילים. יש. סימן כזה של גלגל שיניים, תזדרז. גם זו הדרך. עכשיו נשאר רק דבר אחד, להוכיח את עצמי לכל העולם ולספיר. ועם האנציקלופדיה שיש לי בראש, לא היה ספק מה תהיה התוצאה. אם יש משהו שאני אוהבת, זה בנים חכמים. כן, גם אני אוהבת מדע בדיוני. רואי, הגעת לשאלת הזהב. זה או הכל או כלום. והנושא הוא... אל תשאלי. נשים מפורסמות בהיסטוריה. מי המדענית שזכתה פעמיים בפרס נובל ובאלה תחומים? טוב, כולם יודעים שזאת... שזאת... מרי קירי? מרי קירי? לאן אין המסך שלו? נו, ידעתי את זה. מצטער, זמנך תם. הפסדת, אבל תודה שהשתתפת במיליונר הטריוויה. אוקיי. אז הוא עשה לעצמו בשעות, הוא כבר לא היה מיליונר והוא כבר לא חכם. אבל היי, לפחות הוא בטלוויזיה. על הראש של לו הילה, והוא לא לובש לבן, הכנפיים בכביסה, ואין לו שום סולם. לא קוראים לו גבריאל, מיכאל או רפאל, המלאך שלי הוא יניב.